הרעיון שלנו היום הוא רעיון מאוד מיוחד, ואני קוראת לו אישה בונה. והאמת היא שכל אישה היא בונה, אבל היום נפגוש אישה בונה, תרתי משמע. גם רעיה מסורה, אשת אברך, 10 ילדים, וגם בונה בניינים. חני הורוויץ, אשת עסקים מסחררת. בואו איתי. חני הורוויץ, עוד אישה פורצת דרך בענף הנדל"ן. מה שלומך? מצוין, מה איתך? ברוך השם, אז איך הכל התחיל? איך הכל התחיל? את יודעת, נולדתי בכפרי תדר, כוח הדר, ביום שישי. אמא שלי אומרת שהיא כל כך הייתה בלחץ עם הלידה, כי חבל התבור פשוט נקרח סביב צווארי, שהיא לא הרגישה את הלידה. ואני חושבת שזה... בגדול, אם אני צריכה לתמצת את החיים בעולם הנדל"ן, זה בדיוק. חבל הטבור, נקרח, אתה לא מרגיש שום דבר, את הנדל"ן ואת השליחות שלך בעולם. איזה יופי. אז אנחנו רוצים להכיר אותך ככה יותר מקרוב. אז בת כמה את? 46. 46, כמה ילדים? 10 ילדים. איפה את גרה? בסביון. בסביון. אז בואי נחזור אחורה לשנים של הילדות שלך. ספרי לי. אז קודם כל זכיתי ללמוד ב... לא רוצה מהילדות, כי אנחנו נהיה כאן עד מחר. זכיתי ללמוד במקום הכי טוב בעולם, שזה גייטסד באנגליה. וואו, איך הגעת לשם? ולמה? אמא שלי למדה שם. ושם זה מדור לדור, גם הבת שלי למדה שם. היום זה כבר לא אותו דבר כמו שזה היה, נכון? אותו דבר. אותו דבר? אותו דבר בדיוק. אותו דבר, אפשר להסביר את זה, זה עצמו... זה רק לבוא לשיעורים, לשמוע ולהבין את... מה מיוחד שם באמת? הכל. הכל. קודם כל לקחת בחורה ולנתק אותה מכל המדיה, מטלפונים, אפילו טלפונים בלי מדיה, זה עצמו מתנה. זה להיות בתוך בועה של האמת ורק האמת, וללמוד על הדעת, ללמוד מה זה שבת. את חוזרת בתשובה, אז את למדת את הכל. אבל אישה חרדית ממוצעת, היא נולדת לתוך זה. וואנס היא שם, היא שומרת שבת, כי חינכו אותה לשמור שבת. ראש חודש, מה המטרה של העם היהודי? זאת אומרת, זה חוזר, חודר לפנימיות של כל העבודת השם שלנו. זה מסביר, זה מסביר. למה עם ישראל הולכים לפי, סופרים את השנה, לפי הלבנה ולא לפי החמה. כי כל המהות של ראש חודש זה חידוש. כל העניין של הגלות, מצרים, שהיינו בגלות מצרים, מצרים זה מיצרים, רוצים שתישאר באותו מקום. המלאק בא בשנייה שיצאנו למצרים, שם ישראל בא לעלות ובא לעצור אותם, כי הם לא מסוגלים לי, הם לא מסוגלים לקחת את הרעיון שמישהו מתקדם. כשאנשים מאחלים לי ביום הולדת, תישארי כמו שאת, אומרת, אל תקלל. נכון. למה אתה מקלל? אנחנו צריכים להתקדם, להתפתח. נכון. מה זה תישארי נכון. כמו שאת? וואו. וזה זה, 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 זה דברים שנכנסו לנו מהגויים. כי עם ישראל רוצים תמיד להתפתח נכון. ולהתקדם ולשעות קדימה ולא להישאר אחורה ולראות. וזה ראש חודש, זה לחדש. זאת אומרת, אנחנו לא רק בראש השנה מבקשים על השנה, ואנחנו כל חודש צריכים לבוא ולראות, וכל יום לבוא ולראות איפה אנחנו יכולים להיות יותר טובים, מה להשתפר, מה לעשות. ואגב, כל דבר בעולם העסקי, אתה ישר רואה אותו בעולם הרוחני. זאת אומרת, מה עם אנשי עסקים מצליחים? אתם מדברים לי, מה הצלחה? הצלחה זה להתפתח. מי שבעצם לא מתפתח ברמה היומית, ולא בודק את עצמו, ולא מצליחן. הצלחה, הצלחה של הקבוצה. היום אני מסתכלת על הקבוצה, ואני אומרת, בנינו ומסתרנו. מה הקבוצה? ספרי לנו. קבוצת הורוויץ. קבוצת הורוויץ זה חברה שהיא בבעלותי, שהקמתי אותה ב-1999, שהיא בעצם בנתה אלפי יחידות דיור, ויש לנו היום בתכנון למעלה מ-15 פרויקטים, שחלקם בהתחדשות עירונית, חלקם ביזמות, חלק מהם זה מגורים, חלק מהם זה משרדים ומסחר, יש גם מיקסיוס, שזה גם וגם וגם. והדבר הזה שאני רוצה, כשאני מסתכלת עליו,
זה כמו שאני מסתכלת על 10 ילדים. זה לא בא בבת אחת. זה בא בשלבים. וזה בא, אבל כשזה מגיע ואתה משקיע, ואתה מסור לזה, ואתה מאמין בזה, אתה נותן את כל כולך, אז התוצאה היא תמיד מושלמת. אבל השילוב הזה, בעבודת השם, אותו דבר. אותו דבר. אתה צריך להשקיע, אתה צריך להתפתח, אתה צריך לרצות. כל הרעיון של שבת, אנחנו אומרים, אתה שומר שבת, שבת שומרת עלינו. נכון. המקור, אני מאוד משתדלת בשבתות, לקרוא את הפרשה עם רש"י, עם קצת עוד מפרשים, וזה ממלא את הנפש. כי עולם העסקים, לא משנה כמה תצליח, זה לא ממלא אותך. נכון. זה גשמי, זה למה... נכון. אומרים לי, ואיך את מרגישה שמימשת את הפרויקט, שבנית את הפרויקט הזה, שסיימת אותו? אני אומרת, אני כבר בפרויקט הבא. לא סופרת את זה, אני כבר בעסקה הבאה. ואין ספק שכשאני פוגשת הלקוחות שלי, אנשים פוגשים אותי באירועים, או בכנסים, או ברחוב, ואומרים לי, חני, אנחנו קרים בדירה של קבוצת תורביץ, והדירה מדהימה, ורואים שחשבתם שם על כל פרט, כל אתם יורדים לפרטים, כן. אתם יודעים למרפסות שלכם, והדירה כל כך מתוכננת טוב, זה עושה לך טוב. רק עם מה שהייתי פה, כמה, רק להתכונן לרעיון הזה, ראיתי כמה את פרפקציוניסטית, וזו תכונה נפלאה, ותכף נשאל אותך כמה, היא מפריעה לך בחיים מדי פעם, כי יש בה גם נקודות לא הכי טובות לנו, לנפש, אבל ככה את בעצם מספרת שגייצד בנה אותך והכניס לך המון רוחניות, ובאיזה גיל את מתחתנת? בגיל 21, ולבל נשכח שהבסיס שלפני גייצד ואחרי גייצד והיום זה המשפחה שהגעתי ממנה. זאת אומרת, זה ההורים שלי, אבא שלי היה עדיין אברך שיושב ולומד תורה. וואו. אמא שלי ניהלה חנות רהיטים בבני ברק ועדיין מנהלת ביד רמה. את חושבת את הקטע של העסקי לקחת מאמא? לא רק מאמא, גם מאבא, גם הוא, למרות שהוא יושב ולומד, אבל יש לו ראש עסקי. טוב, לומדי תורה הם גם אנשי עסקים די לא גדולים. לא, גם. יש להם מוח שהרבה אנשי עסקים היו שמחים לקבל את המוח הזה. נכון. תורה מחדדת את האדם. אדם שמעמיק נכון. בתורה, היא מחדדת אותו. יש כל כך הרבה חישובים של מתמטיקה בתורה. תמיד אני אומרת, אומרים לי, מאיפה שאת מתמטיקה? אני אומרת להם, כל פעם כשהיה מגיע, תהי מחשבת מה הגיל של זה וזה, לפי בן כמה היה הבן שלו. התורה מפתחת את האדם. יפה. אז מדהימה, את בגיל 21 את מתחתנת? בגיל 21 אני מתחתנת, ואני מנהלת להורים שלי את החנות רהיטים כמה שנים, ואז אני מחליטה שהם לא רוצים לפתח את העסק יותר, ואומרים טוב לנו בגודל הזה, ואני כן רוצה לפתח, ואז אני... ואת נראה, היא לא מסתפקת אף פעם בכל הזמן ההתחדשות ולהתקדם. מה את עושה? אז אני אומרת, אם לא רהיטים, אז נדלן. זה היה לי מאוד ברור, לא היה לי אפילו תהייה. איך הגעת לזה? מה משך אותך לתחום הזה? האמת שבגיל מאוד צעיר, סבתי, מצד אבא שלי הייתה המתווכת הראשונה בבורסה. וכשהייתי מסתובבת איתה, הייתי רואה כאן את המגדלים ברמת גן, אמרתי, רוצה לבנות מגדלים כאלה. היה נראה לי להשפיע, אתה בונה בניין שהוא יפה, מגדל שהוא יפה, אתה בעצם משפיע על העולם. לא רק אותו דייר שקונה את הדירה הספציפית ומרוצה מהדירה, אלא אם אתה בונה דברים יפים, אז אתה משנה את הנראות של כל המקום. וזה הדליק אותי, זה פשוט הדליק אותי. ככה, בתור ילדה קטנה? בתור ילדה קטנה, אמרתי, אני רוצה לבנות מגדלים. וואו. התחלתי במגדלים. כשנכנסתי לנדל"ן, התחלתי במגדלים. איך התחלת במגדלים? זה היה תהליך, אתה יודע, העסקה הראשונה הייתה עסקה ש... תמיד הקפדתי לקחת את בעלי מקצוע הכי מקצועיים, כי אמרתי, אין לי את הפריבילגיה לעשות טעויות, כי אני צעירה. אז כשאתה לוקח אתך, אתה כורך מסביבך צוות סופר מקצועי, גם בחברה, וגם אלה שנותנים שירותים לכל אותם פרויקטים שאתה בונה, בצורה כזאת או אחרת, אתה לא תיתה. כי הם תמיד ידעו לבוא ולהגיד לך, זה נכון וזה לא, זה התקן וזה לא, זה... וככה אתה בעצם בונה מערך מוצלח של אנשים שהם מרוצים, ולקוחות שלנו חוזרים וקונים אצלנו מפרויקט לפרויקט, ולפעמים אני מסתכלת ואני אומרת, וואו, זה לא נראה לי הרבה, כי אני תמיד אומרת שהייתי גם עסוקה עם בלידות, והריונות. תכף נגיע לבית, לילדים, להתמודדות שבבית. אז הרבה מאוד פרויקטים, אני ויתרת, היו פרויקטים. כשהייתי רואה מגה פרויקטים שהם מדי ייקחו אותי, וכמו שאומרים, אני לא אוכל להיות מספיק בבית. לא לקחתי אותם. זאת אומרת, היו החלטות ובחירות יומיות, ועדיין, בכל יום אתה מחליט ובוחר, ובאיזה שעה יוצאים הביתה, וכל הזמן
התיוק הזה של, והתכנון, התכנון שבעצם, אני תמיד אומרת שכשאתה בא ואתה מתכנן את הדברים מראש, אתה יודע מה אתה רוצה ואיך אתה רוצה, אחר כך אין שאלות, הכל מאוד מאוד ברור. כל שהתוכנית עבודה יותר מפורטת, כך אחר כך, העשייה שלה, הביצוע שלה, וזה זה נכון לכל דבר בחיים, לא רק לנדל"ן. עכשיו, אני רוצה לחזור לעסקה הראשונה. את צעירה, את יודעת, בעל אברך, את אומנם ניהלת חנות רהיטים, אבל חנות רהיטים ומגדלים זה, זה פער די גדול. איך את עומדת מול העסקה הראשונה? החששות, הפחד, המוטיבציה? לא נכנסתי לעסקה הראשונה, הייתי קונה דירות, משקיעה, זה לא, אתה לא נכנס לעסקה הראשונה. לומד את השטח קודם כל, לפני שאתה מקים, לפני שאתה מקימה אחרת, קודם כל לומדת את השטח. קניתי בכל מיני פרויקטים, ראיתי איך הפרויקטים האלה מתנהלים, ראיתי מה הנקודות חולשה שלהם ומה הנקודות חוזקה שלהם, ולמדתי את זה. ואני במקצוע שלמדתי את החלוט פנים, שזה גם נתן לי המון. ואחרי שהרגשתי שצברתי מספיק ידע וניסיון, אז ורק אז הקמתי את החברה והתחלתי בעסקה הראשונה. יפה, יפה. בואי נחזור הביתה. נחזור הביתה, ברוך השם, את נשואה לאברך. 10 ילדים, חני. איך זה לגדל 10 ילדים? זכות, זכות עצומה. אי אפשר בכלל לחשוב ולתאר במילים את האושר הזה, ואת יודעת, כי את גם בלי עיניים 10 ילדים, של לשבת מסביב השולחן ולדבר. קורה הרבה מאוד פעמים שאני יכולה להיות בפגישה. את יודעת, אני לא מתזמנת את הילדים מתי הם מתקשרים. כשילדים מתקשרים אני משתדלת תמיד לענות, ואני שואלת אם זה משהו דחוף, וגם את זה למדתי מה שאני לתקן, כי ילד כי הוא מתקשר... זה תמיד דחוף. יחשוב, לא, הוא יחשוב פעמיים. יום אחד שאלתי את הילדים מה הם מרגישים לפני שהם מתקשרים אליי. האם המשפט שלי, האם זה דחוף, מצלצל להם? כי אז יכול מאוד להיות שיהיו שיחות שהם יגידו, רגע, אם אתם שאלו אם זה דחוף, אולי זה לא דחוף, אז לא נתקשר. ואז החלטתי להפסיק להגיד אם זה דחוף. אני מתקשרת ואני שומעת, ולא להגיד אם זה דחוף, כי זה יכול למנוע מילד... מאוד חזק, מאוד חזק. יכול למנוע מילד להתקשר לזה, אתה יכול, אתה צריך לשאול את זה, אתה יכול לשמוע את זה, אתה לשמוע את זה בלי להגיד את זה. נכון. וברגע שילד, וברגע, אז אני יכולה לשבת בפגישה, ובאותה פגישה אנחנו מתקשר 3 ילדים. באמת להם שמור, זה אפילו לא שליש. ואנשים כאילו צוחקים, בגדול את יכולה כל היום להיות עם הילדים בטלפון, נכון? אבל זה הכי חשוב. בן כמה הכי קטן שלך? יש לי תאומות. בנות כמה? 5. וואו, איזה יופי. זה מתנה, כולה מתנה, אבל זה באמת מתנה עצומה. איזה יופי. עצומה. כיף תאומות, גם לי יש תאומות, הם כבר התחתנו ברוך השם. בלי עין. אבל זה פשוט נפלא ונהדר, אז ברוך השם 10 ילדים, ואת התמודדת עם ניסיון לא פשוט, נכון חני? עם הילד שלך... עדיין, זה עוד לא נגמר. זה עדיין, אבל בואי נחזור ככה על ה... תת ליום שזה קורה, ספרי לנו. זה, הייתי כאן במשרד, בחדר שלי, ואני בהיריון, בחודש 9, שבוע 42, ואני מקבלת טלפון מאבא שלי, ואני שומעת את אמא שלי ברקע צועקת, מוישה מוישה אל תגיד לה, כי הייתי בהיריון, ואמא שלי חששה, ואז... אני שואלת, קרה משהו, ישר אמרתי, התבעלי, כי כל ההיריון היה לי איזושהי תחושה מועקה שמשהו יקרה לו. אבא שלי אומר, לא, מרדכי עבר תאונת דרכים. מרדכי זה הבן שלך? מרדכי הבן שעבר תאונת דרכים, הוא הבן השני. הוא הבן השני. כן. בן כמה הוא היה? 15.5. וואו. באמת, 15 וקצת. באמת, כולם מקסימים, ילד צדיק, מושלם, לומד, מדהים. ובאותו רגע באו ה... מנהלים שלי, בכלל אני ניסה איתך וזה, אל תיסו, אתם תישארו פה, תמשיכו בעבודה, יש כאן הרבה עבודה, ותמשיכו, ואני נוסעת. כמובן בדרך התחלתי להפעיל את כל העולם, ולשמוע, ניתוח, רציני, תתתה, 5 שעות. את מבינה מה קורה בדרך? ברור, ישר, אני מבינה שזה תאונת דרכים, לא ידעתי עד כמה זה... מה קרה? עד כמה זה קשה. הוא נסע באופניים חשמליות, הוא הגיע לחבר, והיה אצל חבר בטלסטון, ובעצם החבר בבוקר הוא אמר, אני רוצה לצאת, יש לי דודה שגרה ברמת שלמה, אני רוצה לצאת לדודה, התקשר לבעלי, בעלי ניסה אפילו להגיד לו, לא, אל תיסע,
הוא התעקש, הוא סיפר שהציצית שלו, הציצית שלו, הוא ראה שהיא פסולה, הוא שאל את החבר אם יש לו ציצית אחרת, כי הוא יוצא לסבתא, ולא היה ציצית. הוא יצא בלי ציצית. וואו. והייתה תאונה, והתאונה הייתה סופר קשה, והגענו לבית חולים, והיה לי כמו החלטה שהקדוש ברוך הוא נותן ניסיון, הוא נותן כוחות שהיום, אני לא יודעת מאיפה הכוחות האלה, זה לא טבעי, לא טבעי לחלוטין. אמרתי, הרי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לקחת אותו, הוא היה לוקח אותו. נכון. עצם זה שהוא נשאר חי, אז הקדוש ברוך הוא ישאיר אותו חי. ואם זה, אם הוא נשאר חי, אז התפקיד שלי כאימא להאמין בזה, שהוא יצא מזה. ולא הסתמתי לקרוא את הסיכומי מחלה, ואני אחת שקוראת חוזים, וקוראת ויורדת לפרטים. את השורות הכי קטנות. וקוראת את כל השורות, ומלמדת את כל האנשים שסביבי, כמה חשוב כל דבר לקרוא, ועד שאתה חותם, תבין כל מילה מה שאתה קודם. ולא, והחלטתי שאני אקרא את הסיכומי מחלה, מי שלא עלינו, ואתם יכולים, אז בתחולים עושים סיכום מחלה, זה ישפיע עליי. כי אם זה ישפיע עליי, אני יכולה לאבד תקווה. אז אני לא קוראת. הלכתי לרבי יעקב אדלשטיין, ורבי יעקב אדלשטיין כתב לי צאת עליי, השם יתברך ברוב רחמה וחזדיו, שלח לו רפואה שלמה, הוא לא יכל אז לדבר, היה לו את הניתוח בגרון, גם אני אגב לא יכולתי לדבר, גם אני בחינתי שבאתי לה, כותב וחותם, יעקב אדלשטיין. נסעתי, זה היה 12 בלילה, לקחתי את האוטו לירושלים, להדסה, אמרתי דרך הכבישים החשוכים להדסה, ובאתי אליו ואמרתי לו, מורדכי, יש לי צ'ק. זה, אתה תראה, אתה תצא מזה. הוא מורדם, מונשם באותה תקועה, שבוע וחצי. מדברת איתו, ואומרת לו, מורדכי, אין לי ספק שאתה תצא מזה, ובעזרת שם אתה תתחתן, ויהיו לך 10 ילדים. וואו. ואני המשכתי להגיד, ואני עדיין אומרת את זה, ובאיזשהו, היום, זה כבר קל להאמין, כי הוא כבר ברוך השם התחיל ללכת, והוא אוכל, והוא מדבר. באותה תקופה, אני זוכרת שכשאמרתי את זה, אמרו, היא לא יקלה. עכשיו, היה מאוד מאוד קשה לנטר אותי. כי לבוא ולהגיד, היא לא 100, לא היה אפשר. כי דקה אחרי שהייתי יושבת עם המנהל מחלקה או עם הרופא, דקה אחרי הייתי מטפלת ביותר של פרויקט זה וזה. העסק ממשיך לעבוד. איך את עושה את זה? איך את ממשיכה? אני חושבת שזה מה שמציל. כשאנשים באים אליי ושואלים אותי, האם לעזוב את הכל, אני אומרת, בשום אופן לא. הורה לא עוזר לילד שהוא נמצא איתו בבית חולים מהבוקר עד הלילה. תעשו משמרות, תשמרו על הזוגיות שלכם, תשנו בבית. אף הורה שלא ישן בבית חולים. זה כל כך רלוונטי לתקופה שלנו, כי הרבה משפחות מתמודדות עכשיו עם חיילים פצועים, בנים פצועים. לשמור על הזוגיות, לשמור על הבית. וזה מאוד קשה. עד כמה שיותר על שגרה. אי אפשר לבוא ולהגיד את זה לבן אדם, ואני מודה לבורא עולם, כי אלה דברים שחונכתי וקיבלתי אותם בבית בפרידים, ואז גם כשיש אירוע קשה, אתה ישר מחבק, אומר, אוקיי, אקשן הייתם, מה עושים? אז הייתי לוקחת בחורים מהישיבה שהיו באים, חלקם בתשלום, חלקם משפחה שעשו את זה, וחברים שעשו את זה בחינם, וישנים איתו כל לילה, הוא היה פחות מגיל 16, אז הוא היה קטין, זה היה לנו זו פרווילגיה להיות איתו כל הזמן, לא אישרנו אותו דקה לבד. ואת לומדת מי כאמרה ישראל באותם רגעים. את רואה את החסד שיש בעם ישראל, וכולם, ובאים, ומה אפשר לעזור לכם. ובאמת אני אומרת באותה תקופה, ועד היום, ההסתכלות שלך על העולם היא שונה. היא שונה, והקדוש ברוך הוא נותן כוחות, שאני אומרת לך, היום אני לא יודעת... מאיפה? מאיפה הכוחות האלה. באמת שלא יודעת. מה הרופאים אומרים? מה הרופאים אמרו, מה הם אומרים? מה הם אמרו אז? מה הם אמרו אז? תראי, הרופאים לא מדברים. הרופאים הם לא מדברים, אבל כשאת קוראת את הסיכום מחלה... את מבינה. את מבינה ששום דבר לא עובד, ומה שעובד לא עובד טוב, וגם אם יש כמה רופאים שהם אופטימיים, בבית חולים, כשאת מגיעה לשיקום, זאת אומרת, אוקיי, תתחילו לעבוד איתו, הוא בכלל, זה לא הכרה, או בהכרה חלקית, אין מה לעבוד איתו. ואימא זה אימא. נכון. וכשאימא מאמינה אמרה לאחותי, אחות ותיקה בלוינשטיין, שהיא עוד לא ראתה אימא שהאמינה בילד, ושהילד לא יצא מזה.
זה מלמד אגב על הכל. וואי, אני בדיוק באה להגיד שזה מלמד גם על... זה מלמד על כל ילד. נכון. גם על ילד שהוא מתקשה באותיות. נכון. וגם על ילד בוגר ש... שמתחיל כל מיני... הכל. אנחנו כאימהות, יש לנו את הכוח, וזה כוח שהוא אל-טבעי, להאמין בילדים ולתת להם ולאהוב אותם, ובאמת לא לפחד לרגע, ולא לפחד גם האחרים אומרים. אמרתי לכם שחני הורוביץ היא אשת עסקים מסחררת, ואני חושבת שהיא מסחררת גם בתובנות המדהימות האלה לחיים שלנו. מה זה אימא? מה זה להיות אישה שהיא לביאה ולהאמין בזה? בילדים שלנו. ומה קורה איתו היום? הוא היום התחיל ללכת. והוא הולך לפיזיותרפיה. שבע שנים. ב-2016. שבע שנים. ואני ממש מרגישה שזה שהשנה בעזרת השם ב... בשנה הזאת, בעזרת השם, אמרתי לו, אתה הולך, חוזר לישיבה, גמרנו, היית מספיק. כל ילד שהביא כמה ילדים שהוא רוצה, אתה, אני דורש לך 10 ילדים, לא פחות. זה יהיה סגור מול קלתך לעתיד. ובעזרת השם, את יודעת, אין מה להשוות. אבל באותה תקופה, אמרו, היא לא יקלה. כאילו, הדיבורים היו בסביון, היא לא יקלה. כשהייתי... חני, את לפני לידה. למה? אני ילדתי שבוע אחרי. שבוע אחרי, זה מה שאני אומרת, זה קורה בת לפני לידה, ואז... לא, אני ממש... זה קורה, ואני צריכה ללדת, ואני אומרת, אני בן אדם שאני רגילה לשלוט על הכל. יש לי שליטה מלאה על הכל. יש לי שליטה על העסק. לא, ואתה לא הולדת. עד שהוא לא מתעורר, אני לא הולדת. והשבוע 42, אז מגיע 43. גברת, אנחנו יכולים להשפז אותך. אבל לא הגיוני. את חייבת ללדת. והבנתי שזה המצב. אני זוכרת שהבאתי לא דולה אחת, שלוש, שכאילו אני התנתק מה... וואו. וילדתי. ילדתי תינוק מדהים, בן. וזה היה אחד סימנים שלי, שהקדוש ברוך הוא כבר הכין רפואה. כי כתוב, זכר בא ונרפא המשפחה. נכון. אז ברור שהוא ירפא. הקדוש ברוך הוא כבר 9 חודשים לפני התאונה, הוא הכין. הוא הכין את הרפואה. ואני זוכרת משהו אחד, שזה אחד הדברים המתאימים שהיו לי, שמאוד התלבטתי מה לעשות עם הברית. וזה אולי רלוונטי לכל מיני משפחות שלא עלינו... מתמודדות עכשיו עם פצועים ועם... לגמרי. וזה משנה עולם, וזה משנה משפחה, והכל מתהפך. אני זוכרת שאמרתי, אוקיי, יש ברית, וכרגיל אנחנו עושים בריתות, את יודעת, עושים בריתות יפה. מזמינים אולם, וכולם הולכים להתאפר ומתלבשים. אז בהתחלה אמרתי, נעשה משהו קטן בבית חולים, ואני גם רוצה לשבור אותך, יהיה. אי אפשר, אי אפשר. חכיתי כל יום אחרי הלידה, שאולי מחר יאפשרו לי שהוא יבוא, אמרו לי, הוא לא יכול לצאת, אי אפשר להוציא אותו מטיפול נמרץ. כשהבנתי שזה לא שם, והמקום בהדסה גם לא כל כך חיתים, כי הם נותנים את האוכל של היולדות, ולא רציתי יולדות שמסתובבות לא ברית. בכל זאת היו לי כל מיני כאלה. ואז אני זוכרת שאמרה לי, המארגנת האירועים שלי אמרה לי, תשמעי, מה אתה צריכה לעשות באולם? כן. מתאים, ילד בטיפול נמרץ. אז אמרתי, וזה משהו שמלווה אותי שנים, אני תמיד ממליצה את זה לכולם, לשאול רב. נכון. או רבנית, תשאל. ברגע ששאלת, כל מה שאת עושה פה מרגישה נקייה. נכון. זו הייתה תשובת התורה, ועם זה אני הולכת. התגשרתי לרבנית פיינשטיין, אישה צדיקה. של רב דוד פיינשטיין, וסיפרתי לה. ואני אומרת לך אמיתית, הייתי בטוחה שתגידי לי, כן, תעשי משהו מצומצם, 10 אנשים, לא היה, אם הייתי צריכה, הייתי מתחייבת שזה תהיה התשובה. אמרתי, ממש לא. את עושה אירוע בדיוק כמו אירוע שהיית עושה. ואת מביאה את הילדים, ומביאה ספרית ומתאבר. אני בכלל, אני בן אדם של פרטים, אז אני עוד שואלת אותה, מה זאת אומרת אירוע כמו שהייתי עושה? אני מביאה ספרית, אני מביאה מאפרת. ואת מביא, את עושה, ואפילו יותר. זה לא קשור. יש פה שמחה, והיא שמחה. היא אמרה לי, ותשימי לב שיש מחיצה. מחיצה? אני, כל האירועים שלנו היא מחיצה. מה פתאום היא אומרת מחיצה? התפלאתי, זהו. התחלנו לארגן את האירוע. כמובן ש... וממש לפני ההכנה של האירוע, אני שואלת את הזה במלון פלאז'ה, איך אתם מארגנים את הבר? אני עושה אירועים ו... אז הוא אומר, אנחנו עושים בר במרכז, זה היה צד אחד גברים, צד אחד נשים. אמרתי לו, רגע, ומה שמפריד בין גברים לנשים זה הבר? זה לא מחיצה.
תראי, גברת, זה רוח קטן, 150 איש, אנחנו לא נעשה שני ברים, זה תוספת כסף. אני לא נעשה תוספת כסף. פה תהיה מחיצה. כל כך יפה. כאילו אישה צדיקה, שהיא אמרה משהו, אני אומר לך, אני התפלאתי למשפט שמה שתהיה מחיצה. מה זה לשמוע דעת תורה, את מרוויחה מכל הכיוונים. זה כאילו הבטה כזאת מאוד, מאוד מלמעלה, וזה מאוד חשוב. מאוד. וואו, וזה מסר נפלא בשבילנו, המקום הזה להמשיך, ואני בטוחה שאצל הרבה משפחות עכשיו יש גם אירועים, וגם דברים מסמכים, וגם... וזה לא היה קל. ואל תחשבי שאם רב אומר לך לעשות אירוע, זה כבר עכשיו עושה אירוע, וזה לא קל. והמאפרת הגיעה, אמרתי לה, תקשיב, לפני שאת מאפרת אותי, תעברי פה את האחרות, אני חייבת ללכת למרדכי. אני רוצה להוציא את כל התמרות לפני שאת מאפרת אותי. זה היה סיכון בכי בסיפור הזה. איך הייתה הברית? הייתה ברית מדהים, מאוד מיוחדת וקדושה, והגעתי למרדכי. מרדכי, אני מזמינה אותך לברית. וואו. והיא מסתכלת עליי, אחיות, איך שאני רואה, סביבי, ואני מדברת איתו. את מרדכי, עשיתי לו ללדת. וואו. כן, יש רגעים בחיים שגם לאנשים שהם בטוחים שהם נעלים את העולם, יד מלמעלה אומרת לא, ואת יודעת מה, והייתי איתו ובחיתי, אני זוכרת איזה כמה דקות טובות, ויצאתי, וכאילו, השתחרר לי משהו, הייתי בברית, הייתה ברית, הייתי בטוחה שאת כל הברית אמרתי לה מהפרס, אז בי, תעשי לי איפור נגד, מה? כלום. כאילו, הרגשתי שכאילו באתי, התנקיתי, והמשכתי הלאה, ולאירוע הבא, הוא לא זוכר שום דבר מהתקופה הזאת, הוא היה ללא הכרה באותה תקופה. ואני אומרת, וזה התורה, וזה החינוך של התורה. אין, אני לא מאמינה בלהגיד, אולי זה יישמע לאותו שבת שחורה. זאת לא הייתה, אי אפשר להגיד את זה. גם כשיש חמת ניסיון, ויש את זה, הקדוש ברוך הוא נותן משהו, והוא נותן כוחות להתמודד בו, זה ברור שזה לא קל, וזה ברור שיש קשיים, וזה ברור ש... את יודעת, תמיד יש לך את הרגעים האלה, ומותר, תמיד אני אומרת, מותר להתפרק ומותר לפקוד רק, כדאי אם מתפרקים שנייה לקחת את התהילים ולנצל את זה, כי זה רגעים הכי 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 קדושים וטהורים שיכולים להריד עולמות. אבל באמת לקחת את הרגעים האלה, ולא לפחד, לא לפחד לפקוד. תמיד היו אומרים לי, אבל איפה את? איפה את מצליחה כאילו לפקוד? אמרתי, המקום היחיד זה היה ברכב. כי הייתי מגיעה אליו, בבוקר הייתי מנהלת את ההישג, בצהריים הייתי עם הילדים, בערב הייתי נוסעת אליה. עכשיו, לידו אני לא הסכמתי לפקוד. בעסק, אם אתה לא מנהל את ההישג, תתחיל לפקוד בעסק, תשכח מההישג. אז המקום היחיד שיכולתי, זה היה ברכב. אבל לא היה לי פריבילגיה להרבה זמן, כי תמיד היה את האדריכל שהתקשר, את המנהל פרויקט ששואל לאדריכל על הקו, יש איזה כמה דברים שהוא רוצה דווקא את דעתך, או בעל קרקע שרוצה לדבר איתך לגבי עסקת קומבינציה, את עושה את הטלפונים האלה, וכאילו את יודעת, עושים לך את הקאט הזה, ואת ממשיכה הלאה. והשגרה היא מבורכת. מרפא. היא מרפא והיא מבורכת, וכמה שיותר מהר אותה משפחות, מה שאפשר, שכל אחד צריך ללכת עם ליבו לסחיר, זה הרבה יותר קשה, כי אנחנו אומרים, יש לו פריבילגיה לעשות משהו אחר. כשאת מנהלת עסק, אין לך את הפריבילגיה לעשות משהו אחר. אבל זה היה מה ששמר עליי. שמר עליי ברמה הנפשית, וגם באתי כל פעם עם כוחות. זאת אומרת, כשאני נמצא בבית חולים ימים, אתה נשחק. אין לך כוחות, אתה מאבד את זה, אין זמן בבית חולים, וכשאת יוצאת ובאה, את באה עם כוחות, ואז את יכולה גם למלא אותו עם כוחות, ואת האחיות, ואת האחים, ולתת להם פה משהו ושם משהו, ובאמת לבוא ולתת להם הרגשה טובה, ולהודות להם, כי זה אנשים, אחים והאחיות והרופאים עושים עבודת קודש. אחרי כמה זה הוא משתחרר, חני? הוא השתחרר אחרי חודש. ומהשיקום? בחודש הזה, אגב, נשארתי בהדסה. אני תינוק שהיה בתינוק יד כל חודש, כאילו חודש פלוס. והשיקום, הוא היה בשיקום כמה חודשים, ואחר כך הגיע הביתה, ואז חזר עוד פעם לשיקום, הגיע הביתה, זה היה תהליך ארוך ומפרך, ועדיין, עדיין אנחנו מנהלים את, מנהלים את זה, ולא מתייאשים, וממשיכים, ועם כל הכוח, ומתפללים להשם, ואני בטוחה ב-100%, שבזאת שם הוא ילך והוא ירוץ. אמן. תמיד אני הייתי אומרת לו, מהר, זה ראשי תיבות, מדבר, הולך רץ. הוא לא דיבר. יופי. הוא לא דיבר. מדבר עכשיו? מדבר, מדבר הכל. הוא לא דיבר, הוא לא אכל. הייתי רואה ילד שאומר, אמא, אמרתי לו, רק תגיד אמא.
אימא, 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 אני זוכרת, ואז מישהו אמר לי שהבן שלו לא דיבר 7 חודשים, גם איזושהי תאונה, ואחרי 7 חודשים הם שמעו שיש אינה להגיד את המילה אמת. אמן, סליחה, לא אמת, אמן. מאותו רגע, לא הפסקתי לחפור לו אימא, להגיד אמן, אמן. אחרי שנה פלוס, התחיל לדבר לאט, בהדרגה, הכל היה לאט, אנטיתזה לאופי שלי, אנטיתזה שאצלי הכל אני מתקתקת ומהר ומסודר. את מרגישה שזה היה איזשהו משהו של התהליך שדווקא אצלך היה צריך להתרחש? תראה, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. פעם מישהו אמר שמי ששואל על חשבונות שמיים למה זה, אז אומרים לו בוא נקרא לך ונסביר לך. כן, אבל אנחנו תמיד צריכים להתבונן, צודקת, אבל מצד שני גם אנחנו צריכים להתבונן, כי הרבה פעמים, השם מדבר איתנו כל הזמן, אנחנו צריכים להתבונן כאילו מה זה עשה לי בנפש, מה... אין ספק, אין ספק ש... תראי, תמיד אני אומרת את זה, אנשים שהם דקדקנים, והם בעלי הספק, אני לפעמים מדברת עם אמא שלי, ברצה בבוקר, אמרתי לך, אני רק ממה שעשית עד עכשיו, כאן ב-5 בבוקר רסט, כבר עשית 2 פגישות, אני התעייבתי, אז רק לנוח. מה שאת עשית. כן. אין ספק שעשייה, ועשייה מרובה, ועשייה שהיא מתומצתת, היא עבודה, היא עבודה קשה. אני לא חושבת שיש דרך להגיע להצלחה ללא זה. גם כן. להבדיל, תלמידי חכמים יושבים ולומדים ולא מבזבזים זמן. אין דרך. בואי נעבור ככה לתלמיד חכם שלך, בעלך אברך. עכשיו, את ספרת לי כך הרבה דברים, ואני רוצה לשמוע גם ממך, כאילו, איפה הוא בכל התמונה הזו, עם התאונה ועם ה... גידול של הילדים. הוא חלק בלתי נפרד מכל התמונה הזאת. אני חייבת להגיד לך משהו. אומרים שאישה היא בעצם כמו הלבנה. והבעל הוא כמו השמש. כמו שהשמש בעצם מאירה את הלבנה, ככה הבעל מאיר את הפנים של האישה. כשרואים אישה שהיא מוארת ושהיא מצליחה ושהיא שמחה, אז זה תמיד השמש שעומדת מאחוריה. את מתחברת לדבר הזה? ברור, ברור. אין ספק. תראי, בלי בעל מפרגן, אי אפשר להתקדם. זאת אומרת, אם אין את הבעל שמפרגן לאישה ושנותן לה מילה טובה ומעודד אותה ואומר לה ושנים, זה היה ככה. זאת אומרת, אם את יכולה לבוא הביתה מאוד מאוחר ולהגיד מה, לא השכבתי את הילדים, אז התשובה היא לא את לא עם הטובה, אלא ישר, אל תדאגי, מחר את עם הילדים. זאת אומרת, המילים הטובות והעידוד והפרגון זה הבסיס להצלחה. ללא זה אישה לא יכולה להצליח, זה הבסיס. והוא היה שם כל הזמן, ובכל הזמן שאני מנהלת את העסק, והוא היה עם מרדכי שעות על גבי שעות. אין ספק שתמיד אני הובלתי גם בשיקום שלו, כל פעם אני הבאתי משהו חדש, אבל שעות אני הבאתי את המשהו החדש, אבל הוא היה צריך, היה זה שצריך ללכת ולבצע אותו. אז הרשות המתכננת, זאת הייתי אני, ועדיין, ועד 120, והרשות המבצעת, זהו ועוד אנשים שעזרו, ולקחנו הרבה מאוד עזרה, ועדיין, שעזרו בכל ה... ספרי לנו על זה, על הבעל האברך שלך, על התורה, על הלימוד תורה, מה זה עושה לבית, כמה זה חשוב לך? זה... ביום שאנחנו נפגשנו, אמרתי לו, תשמע, אני גדלתי בבית עם אבא לומד, אני אוהבת את המוזיקה, אני אוהבת את כל התורה, זה ממלא אותי, שולחן שבת, שיש דברי תורה, אז זה ממלא אותך לכל השבת, זה נותן לכל השבוע. ולשבת ולראות אותו, ולראות אדם, שלמרות שהוא נמצא בכל המעצמה הזאת, הוא לא השתנה. הוא לא צריך את הגשמיות הזאת. הוא תמיד אומר, אני לא צריך. זאת אומרת, אין לו... תמיד אני אומרת, לא הצלח, לא, העולם העסקים לא קלקל אותו. לא קלקל אותו, כי הרבה מאוד פעמים, כשהאישה מאוד מצליחה, אז הבעל רוצה כל מיני דברים מסוימים. ממש לא. הפשטות שלו, ואני מאמינה שזה מהתורה, זה כמובן גם חינוך מהבית, אבל התורה יש חלק מזה. זה לא מדבר אליי. לא מדבר אליי מותגים, לא מדבר אליי רכב יפה, וזה שמה רואה לנכון, אני לא... זה שלך, אבל אני לא שם. אני לא צריך את זה, מיותר לי. איזה זכות יש לך, אני שבעלך לומד תורה. תמיד אני אומרת שכשאני רואה אנשים של אברכים, אני מנשקת להם את היד, כי בשבילי התורה היא הדבר הכי חשוב בעולם. לא רק בשבילך, בשביל כל העולם. זה מה שמחזיק את העולם שלנו, אני ממש ככה. ואני עכשיו ככה אגיד לך כמה מילים, ואת תגידי לי מה זה אומר לך. אז שבת.
שבת זה הדלקת נרות, משתדלת להדליק לפני הזמן. זה מביא את השבת, נכנסים לשבת באווירה שונה לחלוטין. אני חושבת שהיו שנים שהייתי יכולה לחזור במשרדי מחירות, ושעה מאוד מוכנה ביום שישי. והיום זה שוב, הדברים האלה זה ניסיונות שבועיים. זה לא עובר. היא אומרת לי, אני לא עובדת ביום שישי. כשאת עצמאית ויש לך קמפיין והתחיל משרד מחירות ומתחננים שתבואי ל... זה קשה, זה קשה לבוא ולהגיד. לא יכול להיות שזה התפקיד שלך באותו רגע. אנחנו מראים בכל מקרה, אצלי תמיד הדברים מוכנים מראש, אבל אחד משמעית, אתה מתארגן בעניין ואתה יוצא. אבל השבת, ככל שאתה יותר מכבד את השבת, ולומד ומתנתק מהחול, מתנתק, פעם חשבתי שזה עונש, לא לקרוא עיתונים שהם עסקיים. וואי, זו המתנה הכי כיפית. וזאת באמת מתנה, כי הייתי משלימה כל מיני עיתונים שלא הייתי קוראת. היום לא, אני אומרת, אני עושה את ההשתדלות שלי. נכון. ההשתדלות שלי זה לעבוד ולקרוא וכל מה שאני מספיקה באותם שישת ימים, באותם ימים. סייעתא דשמיא? סייעתא דשמיא זה משהו שמלווה אותי כל דקה, כל רגע, אני מרגישה את זה. כאילו, הקדוש ברוך הוא איתי. תפילה חני. תפילה זה השם שלי, הוא חנה. וואי, ותתפלל חנה. ותהילים חני, תהילים. תהילים זה הבסיס בכל רגע נתון שיש. יש איזשהו קושי מסוים, השתדלת להגיד איזה פרק תהילים, זה פשוט משחרר. איזה יופי, אז אני רוצה ככה לתת לך מתנה ממני. השם זיכה אותי להוציא לאור ספר תהילים מאוד מאוד מיוחד. יש כאן לפני כל פרק הקדמה נשית, אישית, מאוד מאוד יפה, ובסוף כל מיני סגולות נפלאות. את רואה, לפני כל פרק יש איזשהו חיזוק יפה, ובסוף סגולות נפלאות. ואני רוצה לכתוב לך הקדשה, חני. תודה. אז מה לכתוב לך? מה את מבקשת, חני? אני מבקשת נחת מהילדים. נחת מהילדים. שהשכינה תשרה בבית. שהשכינה תשרה בבית, תמיד. ובריאות לבריאות וחיים טובים. למרדכי בן חנה. מרדכי רפאל בן חנה. מרדכי רפאל בן חנה. כן. שפע וברכה בעזרת השם. הנה, אני כותבת לך ככה באהבה, חגית שירה. זה ממני. וסדר הדלקת נרות שבת נפלא ומיוחד. מדהים. ואת חיזקת אותנו, חני, באמת. באתי, חיפשתי ככה, אמרתי, נראיין היום יש את עסקים, ואני רואה שאת באמת בעסקים האמיתיים של החיים. שתהיה לך ברכה והצלחה, וכל הישועות. והנה, עוד תוכנית שלנו להגיע רחוק הגיעה לסיומה. ניפגש בתוכנית הבאה.